חברים יקרים, מה משחקים מחבואים עם דודים שלי? ויש לי שאלה, רוצים לבוא לישון אצלי? סייק. טוב, היום אני ודודים שלי עושים מחבואים בחושך. מקווה שאני אמצא אותם, כי עכשיו הם פה בחדר. ואני עומד עוד מעט ללכת למצוא אותם. עוד מעט. ואני אשים אותם. אל תדאגו, אתם תראו אותם. טוב, עוד חצי דקה. טוב חבר'ה, יש עוד טיפה זמן. אנחנו יוצאים למצב. יאללה, התחלנו. אני לא מסתכל בהתחלה. איתן, שמעתי אותך. אם אנחנו משחקים. לא. מה, איפה אתם? פה? לא. טוב. מה, איפה הם? איפה הם? איפה הם? איפה הם? איפה הם? איפה הם? איתן! טוב, אור, האמת שגם אותך ראיתי. תראו איפה הוא יתחבא. אותו ראית ראשון, נכון? האמת שלא. כי אתה דיברת, אז יכלו לשמוע אותך. יאללה, יאללה. פאדל. נאמבר 3. איתן הסופר. אקסלנט. חבר'ה, בואו נראה לנו. אוי שיט. טוב. אני אחפש לעצמי לחבור. אחד חלק. אוקיי. חבר'ה. טוב, אני הולך לפה. תראו לאן אני הולך, אני נכנס לפה. תראו, אני אשאיר את זה טיפה פתוח, שהוא יחשוב שאין פה אף אחד. אז אני אהיה כאילו בקצה. טוב, אני מכבה את הסלייפ. אני פה. אני רואה פה טלפון חבר'ה, מצאתי על ההתחלה. איך היית אותי? רואים לך את הטלפון. ניצחתי חבר'ה. איך הגעת על שם? ניצחתי חבר'ה. יואו, אתה מבין? יאללה, יש לי מחבוא מטורף. יאללה, דברו איתי. חברים, איזה באסה. אני סוף סופר. ביי. נחזור אליכם שאני אצא. טוב חברים, נשאר עוד דקה בערך שהם צריכים להתחבות. בינתיים אני אשתים. סתם נראה לכם? אוי, תראו. אסור לי לצאת. טוב. חבר'ה, עוד חצי דקה. עשר, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מהר, לא להסתכל עכשיו. כן, צריך לסגור. שראיתי פה משהו. לא, אחי, התחבאת מוגזם. תראו שם. או שראית אותי, די. לא, בהתחלה לא ראיתי אותך? לא, אחי, איתן ראיתם את זה? איתן! אחי, ראיתי את הארון זול. אני לא יודע אם הצלחתי לקלוט את זה במצלמה. הצלחתי. אבל ראיתם איך הארון זז ואני כזה, what the hell? טוב. אתה לא יודע איפה אני. אני יש לסופריה. טוב, תספור עוד 2 דקות. סבבה? 2 דקות. חצי דקה, כמה הם יכולים? לא, חצי דקה.
וואו, לא, צריך דקה. דקה וחצי. כן, דקה וחצי. דקה. אבל אני שמה... בסדר. דקה ו80 שנה. תראה מה אני הולכת לעשות. אני שמה לה פה שמיכה. לא, אני יודעת מה אני הולכת לעשות. טוב, חכו שנייה, אני מסדר לי את זה. חבר'ה, אני מוכנה. יאללה, אני יודע שיש כאן מישהו, אז בואו תדעו. שלום לך. שלום לך, איתן? איפה אתה? ניצחתי. ראיתי אותך, זה גול ואתה תוציא אותי, רמה. די, תוציא. די כבר, די. אף אחד לא יכול לרדת, כי אתם נלחמים אחד בשביל. איתן, תן לי הצץ, ואחרי זה אתה. ציפיתי לבלוג. את מי ראית אבל ראשון? את מי ראית ראשון? איך ראית אותי? אבל אם קיפלתי אותי עם שמיכה. עדיין ראיתי אותך. תראו, התקפלתי עם שמיכה. אמרתי את הראשון. איך ראית אותי אבל? הייתי מתחת. נכון, אבל הדלת של זה הייתה פתוחה. אז איך ראית? מי ראית הראשון? להוציא אותו. טוב. ראיתי את זה פתוחה. בסדר, את מי ראית ראשון? בסדר, את מי ראית ראשון? ראיתי אותך ראשון. אבל אתה יודע מה זה? נכבה לי הוולוג. מה זה? טוב. טוב, את מי ראית? נכבה לי הוולוג. אז ראית אותי? ראשון? כן. טוב, יאללה. למה דווקא אני? איתן, אתה לא ספרת? מה? ספרת כבר? יאללה, אולי תבדוק אם זה מוכן. בוא נבדוק עם מה? לא, יש עוד זמן, זה רק על 10%. ככה שניתן בתוך שנייה. אוקיי, אז איתן, אם זה אני ואתה, אז יהיה יותר קל לשחק, יהיה יותר קשה למצוא. אז בהצלחה. מה? חכה שנייה. אני אהיה בפנים. הוא רק בפנים, הוא לא מתחבא, אתה מתחבא רק אתה. שזה יהיה לי יותר קשה, כי אתה רק אחד. אז יאללה, יהיה לך מלא מחבא. הוא עוזר לך להתחבא, הוא יכול לשים עליך את השמיכה נגיד, בשביל להתחבא על הבית. טוב חבר'ה,
אני אחזור אליכם שנתחבא. יותר נכון שהם יתחבאו. טוב, אני בא בעוד 3, 2, 1, 0. לא רואה בהתחלה שזה עופר? איפה איתן? How are you doing? איפה איתן? How are you doing? איך אתה חושב שלא ראיתי אותך? איתן, עד שלנו רעיון כזה טוב? מה הסתכלת? שמנו את הבלוק שם, שכאילו תסתכל לשם ואז יעקב לך. מה איפה? רגע. שמנו את הבלוק שם. לא ראיתי את הטלפון בכלל. בוא נעשה חצי דקה יש לך למצוא. חצי דקה? כן, חצי דקה. בסדר, זה טיפה, זה בסדר. בסדר. יש לי מקום מטורף. כאילו זה הרבה, אבל יאללה. חבר'ה, כמובן אני מנצח. טוב, יושבים על האסלה. זה סגור, כן? לא תבינו אחרת. איך! ג'קוזי, קלחת, שירותים. צריך שיניים. רגע, מה איפה שלי? זה שלי, אוי. שלי. זה של אח שלי. טוב. תגידי מתי להפעיל את החצי דקה הזה, טוב? טוב, עכשיו. טוב. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תפעיל. יש לי הרגשה טובה שהוא פה. אולי, לא. שמעתי את זאת. מצאת אותי? לא, לא מצאת. סתם, נראה לך לא מצאתי. נראה לך שלא מצאתי. יובל. היי, מה? למה שמת לי? בלי פנס? אוקיי, בלי פנס. אז אני אעשה ככה, תראה. שאני אעשה ככה. לא, בלי פנס. בלי פנס. משחקים בלי פנס. אז אני שם כאילו פנס רק במקום אחד, רק כאן. כן. תראה, רגע, רק כאן. אני אשים ככה. אני אשים ככה. לא, ככה. אבל רואים מלא. ככה. רגע. ככה. זהו? כן, לא רואים כלום. טוב, יאללה, משחקים. ונודיע לכם חצי דקה יש. מתי שאתם, אור, מתי שהוא צריך לצאת, תגיד כאן. תגיד כאן. שהוא לא יגיד. אבל אתה חייב לחפש הקלטה שלך. חכה שנייה, אני רק יורדת את זה. יאללה. אם יראו זה, אז יחבר סרטון. אוקיי, אז בוא נעשה דבר כזה. בוא נעשה דבר כזה. הפעם תתחבא איפה שאתה רוצה, מקום קריירי. אבל הפעם, הוולוג יישאר על איפה שהטלפון של יובל. שככה הוא יחשוב שזה הטלפון שלו. והוא לא יבוא למקום הזה. בום! לפנים. לא, אחד על השני, שהוא לא רואה את הטלפון שלו. זה ירוס לו את הוולוג. זה לא ירוס לו הכל שלו. שים את הטלפון שלו. כן, פה נשים את הטלפון שלו. כן, נכון. זה שלא יראה? נשים את זה. טוב. עדיין לא, רגע, תן דקה. 20 שנה כבר מצא לו מקום. עדיין לא, דקה. מה? איתן! תחבא איפה שאתה. איתן, כדי שאני נכנס, כדי שאתה מסיים על זה, כשאתה נכנס, תגיד להם אותי להצחיל דרכיים. מקום פגז.
רגע, אז אין סיכוי שהוא יוצא. אין סיכוי יוצא. אני כאילו פה. תסתכל. יש לו כזאת כרית שרואים, זה נראה ממש כמו זה של בגינה. זה לא נראה כזאת. שיש הרבה מישהו שם. אני כאילו שם אותך מון, אני אסתכל לו בגלל. זה לא מקום. 10, 9, 8, 7, 6. אור תפיל. שתבין, עכשיו אני צריך לנחש. פה היה הכרית, אח שלי. זה היה פה. מה אחי הוא לא פה? איזה מטומטם, למה שהוא לא יהיה פה. שם פה את הזה שלו. את הזה שלו. הוא פה יש. נגמר לך הזמן. מה? נגמר לך הזמן. מה, שמת חצי דקה? קיקי! מה? לא. אמרתי דקה וחצי. שמע, לא דקה. מעכשיו דקה. מעכשיו דקה. כן, זאתי שלך פה כדי שאתה תחשוב. שמוע, אמרו אותי. אני חשבתי על הרעיון. טוב, רגע. תגיעו לחלק